אף פעם לא, המקום שבו הופעל הלחץ הוא לא מקום שבו זה התפוצץ. אני מסכים לגמרי שזה לא הדיון, לא לפרוץ לתוך בסיס צבאי, זה לא הזה. ההחלטות או התחושה שהפרקליטות הצבאית והפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה לא מבינים לעומק עדיין באיזה עימות אנחנו נמצאים, ולכן יכולים להיות דיונים בבית המשפט העליון שבה אומרים דלתנו פתוחה, אנחנו באנו לשרת אתכם על תושבי עזה, שבהם אסור לחסל את חוטפי משפחת ביבס, אלא אם יודעים שהם גם עוסקים בטרור, כי חטיפת במשפחת ביבס היא לא מספיקה. הדיון לא התפרצים. אני חייב להגיד משהו לאמנון. לא התחלנו את הדיון ב-29 ביולי 2024. הייתה פה שנה של אנרכיה, שבה הצבא היה הדבר האחרון שעניין חבורה של מוחים בריונים פראים, שהיו מוכנים לפרק את הצבא, ומבחינה מה זה בסיס צבאי? הם מוכנים לפרק את סדרת הפיקוד המוחלטת, להשבית טייסות, להגיד שלא מגיעים למלחמה, להוריד את הצבא... ואני רק מזכיר לך... שנייה, משפט אחרון. אז פתאום לקבל את הקדושה הזאת של צבא הגנה לישראל, כשמדובר בסיס די... בוא אני אגיד לך את זה אחרת. הייתה כאן חבורה של פוליטיקאים שלא היה להם אכפת להרוס את הצבא ולהרוס את החברה ולהרוס את המרקם. לא. בנימין נתניהו ויריב לוין, שלא היה להם אכפת מה הם עושים, וכתבו להם מכתבים והזהירו אותם אזהרות והם המשיכו קדימה. עבודה שלי קלה, כי אני חושב שהאחריות למחדל 7 באוקטובר היא נוחתת על כולם בסדרי גודל משתנים מראש הממשלה ועד אלינו באולפן. זה לא מה שכתבת. שנייה, רגע. זה לא מה שכתבת לפני. זה בדיוק מה שכתבתי. אם ביבי מפטר את גלנט, כל האחריות עליו. לא, הוא לא יוכל להגיד שהוא לא ידע. זה הציטוט. ואני עדיין חושב ככה. אבל אני בוודאי ובוודאי חושב שהאחריות לכך, בוא, אני רוצה להסביר את העניין. הגעתי באיחור, מותר לי לקבל. כן, רק ב-10 שניות. אם אני... או אמנון, מזהיר את שר האוצר, תשמע, סמוטריץ', המדינה שלך מופקרת, תהיה אינפלציה. ואכן הייתה אינפלציה, אז הוא צודק, והאינפלציה לא אשמה, ואמנון לא אשם. למה? כי אינפלציה היא לא יצור קיים, אבל אם אמנון אומר, או גיא אומר, אם אתה לא תעשה את הרפורמה, אני אפרק את הצבא, אז האחריות היא גם על השר, אבל בראש ובראשונה על מי שפרק את הצבא, ועל מי שאמר, שחט באיומים את המדינה, ושידר לכל האויבים שלנו את זה. יחיא סינואר ב-2006 מתראיין לערוץ 2, ידעת את זה, ואומר, אתם יודעים למה אי אפשר להשמיד את מדינת ישראל? כי יש לה חיל אוויר אימתני. אז מה הוא חשב לעצמו כשהוא ראה את הטייסים שלו רואים? מה הוא חשב? דיברת על הסרבנות. א', אני זוכר שבזמנו ראית בזה סכנה לדמוקרטיה, בהתנתקות. שתיים, אני רוצה להגיד לך משהו. סרבנות מצפונית, בעיניי, היא דבר שאני יכול לכבד. מצטט אותי. אני רק רוצה לחדד. כן. אדם שחושב שהוא לא יכול למלא פקודת פינוי, או אלי גבע במלחמת לבנון, מותר לו לסרב ככל שזה צו מצפונו, והמבחן, אם הוא מוכן, כמו שאמר אריאל שרון בזמנו, וסבסטיאן נדמה לי, לשאת במחיר. פה לא הייתה סרבנות, אני מסכים איתכם, המילה סרבנות לא נכונה, הייתה פה סחיטה באיומים של צבא הגנה לישראל, שהמטרה שלה הייתה לשנות את החקיקה. היו ימים שבהם שוחרי הדמוקרטיה הגדולים היו רואים איזה מרד כמעט טורקי. ארדואן רוצה לפלוש. אז זה ממש ארדואן ניצח פה. אבל עמית, אתה שוב טועה ומטה. משמעת, משמעת. ארדואן על הגדרות. עד סוף דבריך ציטטת אותי. לא הייתה כאן שום סחיטה באיומים. לא, ברור. כמו שלך יש קווים אדומים, חלילה לא לאכול חזיר. זה לא הסיפור. לי יש קווים אדומים, מדינת לאום יהודית דמוקרטית וליברלית. נכון, ולכן... זה קידוש השם. ולכן הייתי מכבד, אמנון, רק רגע, מה ההבדל בין אלה לבין הקודמים? אבל אני אחדד. קידוש השם שלנו הוא מדינה דמוקרטית ליברלית. נכון. ומסירות הנפש שלנו כפולה. להגן על המדינה מבפנים, ולהגן עליה מפני אויביה. יפה, רק אז אני אגיד. ולכן אני חושב שאם הייתה פה צבא הגנה לישראל, היה נשלח חלילה כדי לפזר הפגנות, כמו שקרה אגב בכפר מימון, היה לפזר את ההפגנות האלה, הייתי מכבד מאוד כל חייל שאומר, אני לא התגייסתי בשביל זה ואני מוכן לעשות במחיר. זה לא הסיפור פה. מי שאמר פה, אני לא מוכן להפציץ, לא אמר, יש לי הם בעיה... הם לא אמרו, אני לא מוכן להפציץ. הוא אמר, אתם רוצים מלחמה, אתם רוצים לתקוף באיראן, אז אל תעשו זה. אתה עושה כאילו, נשבענו להגן מבחוץ ומבפנים. רון שף, המעולל, שאמר, אני לא אבוא אם תהיה מלחמה בנסראללה, אני לא מגיע. האנשים שאמרו, אנחנו מקווים שתיפגע כשירות של הצבא. אתם עושים סבוטאז' בשידור. רבותיי, חייבים. כל המנהיגים האלה, כשדניאלה וייס, כל האולפן הזה קרא להעמיד על הדין על המרדה. איפה המרדה על אהוד ברק? איפה המרדה על דן חלוץ? על בוגי יעלון? על כל הכנופיה הזאת? על יאיר גולן? רבותיי, אתם עושים סבוטאז' בשידור.